מאוד נהניתי מהקורס, לא רק מבחינה מקצועית של הלימודים, אז זה מאוד היה לי כיף האווירה והדיבורים והחברים והאנשים, וגם העשייה עצמה הייתה מאוד כיפית. הפודקאסט והצילומים, וגם השידור משחק. אני הכי התחברתי לפרויקט גמר של הטלוויזיה. גם הרגשתי שם הכי משוחרר, היה לי הכי זה, וגם הרגשתי שהיה לי ממש ממש טוב שם. זה כאילו ריגש אותי כזה. העשייה של זה הייתה כיפית. כאילו, בזמן שעשינו את זה והקלטנו וזה, והיה ממש כיף. ההיסטוריה תדבר בעד עצמה.